רוצה שתבוא לראות איפה היא על העץ. אבל גם אני יכול לטפס ממש גבוה. אני בטוחה, והיא ביקשה שאני אבוא עד אליך ואני אקרא לך שתבוא לראות אותה. ואין שתיתות. אז אני אצלם אותה ואני אראה לך תמונה. אמא, בואי נעשה התנדנה איתי. כן. לא, אני אצלם אותך ואני אצלם אבא. אתה רוצה לקפוץ? כן.